היי בנות, אז מירי חזרה למילוי ואני מוציאה לה את הלאגג'ל, ויש כאן את האפקט מראה, כמו שאתן יכולות לראות. מירי, תראי לנו את היד השנייה. מירי, כמה זמן עבר מאז שהיית אצלי? 3 שבועות. מירי מגיעה מירושלים ואני נמצאת ברמת גן, אז אני לא תמיד זוכרת את הזמן של המילואים, אבל מה שהיה חשוב לי במיוחד להראות כאן, שהייתה איזה מישהי שאפילו שניים נדמה לי, שאמרו לי, רחלי, אני שמה הולוגרמה, אני שמה מראה, אני שמה זה, וזה לא מחזיק ללקוחה וזה מתקלף לה. אז הנה, היה חשוב לי להראות לכם שמישהי שחזרה אליי למילוי, אז זה לא מתקלף. אני אעשה כאן בעדינות, אתן יכולות לראות את הלאג ג'ל השחור למטה, מעליו יש את האפקה של המראה, ומעל אני שמה כמובן טופקוט. אז אני אמשיך לעשות למירי מילוי, ואני אחזור לכם אחר כך. שמונה עלינו כמו ילדים, שמונה ואל תעזור. תן לנו אור בשמחת נאורים, תן לנו כוח עוד ועוד. היי בנות, אז אני עושה כרגע בנייה ללקוחה, אני מקצרת, אבל זה לא הסרטון שאני רוצה להראות לכם. אני רוצה להראות לכם איך מטפלים בציפורן שהיא בעצם שמוטה, היא נוטה כלפי מטה, ואז אם לא תדעו איך לעבוד מבחינת החומר, זה לא משנה אם זה ג'ל או אקריל, אז זה ייראה ככה לא יפה. תסתכלו את הציפורן שלה. פה יש לה את הקו איזונה בסדר, וזה היה צריך להימשך באותו קו, אבל אצלה זה שמות למטה. גם אפשר לראות שגם ההדבקה של הטיפס זה יורד למטה. אז אני כרגע יכין את כל הציפורניים אחרי שיוף לאפס, ואני אחזור לכם לגבי הנחת החומר כדי להראות לכם איך מתמודדים עם ציפורן כזאת. אז כמו שאנחנו יכולות לראות, כשלקוחה מגיעה אלינו, נורא חשוב כשאנחנו מתחילות לשאף ציפורן טבעית, להסתכל על מה אנחנו בונות, ולראות איך אנחנו יכולות לשפץ את הציפורן ולהביא אותה למצב יפה. עכשיו, המבנה של הלקוחה, של חלק מהציפורניים, יש לה כאן את הירידה למטה. מספיק שהציפורן תצמח, ואנחנו לא נתקן את זה כבר מההתחלה, הם ירדו למטה. והלקוחה מאוד אוהבת ציפורניים ארוכות. בגלל שזה בנייה, אני לא עושה יותר מזה, זה גם עוד לפני שיוף. אז אני רוצה להראות לכם איך אנחנו הולכות לתקן את זה, על מנת שהיא תצא מאיתנו, שהמשטח יהיה מאוזן. אז קודם כל אני מתחילה רגיל, אני כבר עשיתי לה טבילה, אני מתחילה עם כדור באמצע, אוזן, כמו שאתן מכירות, ואני לוקחת את כל החומר למטה. ואני ממשיכה, תרפי מאמי, זהו. ואני ממשיכה לעוד כדור אחד, לסי, אוזן, מחליקה. מזיזה, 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 מחליקה, מחליקה, מחליקה. עכשיו תראו כמה רואים את זה בבירור, איך הציפורן של השמוטה. מה שנותר לי לאזן את המקום הזה, להוסיף פה, ובשיוף אני מורידה למטה ומקצרת. ואז הציפורן תצא כמו שצריך. אבל זו הדרך. אני אראה לכם את כל התהליך, על מנת שתבינו איך זה באמת, איך באמת אפשר להגיע למצב כזה. אני הופכת את היד, ואני מעלה את החומר כלפי מעלה. תסתכלו עוד טיפה, אפילו שהיא נראית נפוחה, אחר כך בשיוף אני מסדרת ומאזנת. אבל החשוב להביא את החומר, להביא את האיזון של הציפורן בקצה החופשי למרכז, ושזה יהיה אותו דבר. אז עוד כדור, תרפי מאמי, תרפי. עוד כדור אחד, לא להתייחס לזה שהיא עבה, שזה בכלל לא יטריד אתכן. אחר כך אתן מסדרות. אין מה לעשות, זו סוג של השקעה שגוזלת זמן, על מנת להוציא את הלקוחה עם ציפורן שנראית יפה. כי עוד שבוע
כל החברות שלה יגידו לה, מה זה, מה יש לה ציפורן? עכשיו, זה המבנה, אבל העבודה שלנו לשפץ ולהביא את הציפורן למצב הכי יפה שיש. עכשיו אני מניחה לה עד השיוף, ואני אראה לכם בשיוף מה אני עושה. כי עדיין זה לא הכי ישר, אבל זה הכי ישר שניתן לעשות. את יכולה להכניס למכונה. טוב, אני סיימתי את הבנייה, אבל השארתי את האגודל בשביל להראות לכם. אז כמובן שהתחלתי עם הראש הקטן, אחר כך תתייד, התחלתי עם הראש הקטן, ועכשיו אני מתחילה עם הראש הקרחת, מנמיכה את הסי, מנמיכה, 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 מכניסה את הצדדים פנימה, ואני מתחילה להסתכל על הציפורן. חלק הזה טיפה ליותר נמוך, אני מתחילה להוריד כאן. אני מתחילה להגיע למשטח ישר. לא צריך הרבה בשביל להגיע. עכשיו, לא לשכוח שיש לי גם טבילה. מה מתשחררים ממש לגמרי, כן. לא לשכוח שיש לי גם טבילה. סך הכל, גם אם אני מורידה חומר, עדיין יש פה כדורים ועדיין יש טבילה. לאחר שהורדתי, אני מעבירה כאן ויש קטן ומקצרת איתה, ואז את האובי המיותר ששמתי כאן, כי אני לא בונה רק כל כך הרבה כדורים בקצה החופשי, אבל אתן זוכרות שאני פשוט רציתי לשפר לה כאן את המראה ושזה יגיע למשטח ישר. את האובי המיותר אני מורידה כאן, ואז יש סוג של אשליה שהציפורן באמת דקה, אבל היא לא דקה, כי כל החומר עדיין נמצא כאן. לאחר שסיימתי עם המכונה, אני לוקחת פצירה משומשת, אני אבק טיפה שתוכלו לראות טוב, אני לוקחת פצירה משומשת ומתחילה ליישר, אוזן ימין, אוזן שמאל, הלקוחה רוצה מרובע עגול טיפה בצדדים. אני מסתכלת איך הציפורן נראית, שהיא באמת ישרה כמו שצריך ומעגלת כמו שצריך. עכשיו אני הולכת לתת לה את הפיניש הסופי. אז אתן זוכרות שאמרתי שאנחנו מחלקות ציפורן 1, 2, 3. את 2 להוריד למטה ואת 3 להוריד למטה. אני מורידה את 2 למטה בצורה כזאת, תחזיקו את הפצירה איך שנוח לכן, ואני מורידה את 3 למטה. ואז אני מקבלת את המוזניים, שמי שלומדת את זה אז היא יודעת, כי לציפורן חייב להיות מוזניים, וכמובן גם פה, והנה קיבלתי, תסתכלו. ציפורן הזאת בדיוק נראית כמו שציפורן צריכה להיראות, והיא ישרה ויפה. מה זה אומר? אזור הסי נמוך ושקוע וככה יצמח לה. האזור הזה, שזה האזור הכי שביר בציפורן, ופה הם חוטפות מכה, אז הוא עדיין מלא וגבוה, ופה זה הולך ונהיה דק. אם הסתכלו בפרופיל, אז הוא דק. ואז בעצם קיבלתי את האיזון היפה של הציפורן והשארתי אותה. וסתם בשביל השוואה, תראו איך התחלתי, תביא לי רק את האגודל השני כי לא שייבתי אותו עוד, תסתכלו את ההבדל, תראו איך הוא שמות פה למטה, ככה התחלתי עם הציפורן ולאן הגעתי. אז אני מאוד מקווה שעזרתי לכן ותרמתי, ונתראה בסרטונים הבאים.